אני שמתי לב שבמה הרגעתי, יש לי הנחות. הרבה הנחות, מה אני רוצה, ואז פתאום אמרתי לעצמי השם. אני מניח שאני רוצה. מה זה הדבר הזה? אני מניח. מי מניח? מה זה הנחה? ומה זה הנחה על ההנחה? איך אני כאילו, כי אני רואה שיש הרבה דברים כאילו טוב, רע. אני מניח שאני צריך להרגיש טוב. ולכן אני עושה פעולה. אני רעב. אולי אתה צריך להרגיש טוב באמת, ואתה רק מניח שאתה מניח שאתה צריך להרגיש טוב. אולי האמת היא שאתה צריך להרגיש טוב. אתה רק מניח שאתה מניח שאתה צריך להרגיש טוב. אבל האמת היא שאתה חייב להרגיש טוב. אז קודם כל, זה יכול להיות. מי זה המניח הזה? איפה הוא נמצא בסדר? ומה זה? אתה יכול לדבר על זה. אני יכול לתת לך את התשובה הידועה. התשובה הידועה אומרת שכל תשובה שאני אתן לך, תהיה לך עוד שאלה. ומה זה אמונה, ומה זה רצון, ומה זה... בסוף נגיע לאותו פואנטה. אתה מבין את זה קודם כל? אתה יודע מה זה מניח? המנגנון הרגשי שלך מחליט מה אתה מניח. רגע, ומי מחליט לי מה המנגנון הרגשי? המנגנון התת-רגשי, ומי מחליט לי מה התת-רגשי? לא משנה, כל פעם תשאל את זה עוד פעם. זה אותו, נגיע לאותו מקום. לכן, מה המסקנה? שביחסי אין תשובה, ואם אתה... ועכשיו אנחנו נביא אותך לאין שאלה. אוקיי, אז מה השאלה? קודם כל, אתה ביחסי אין תשובה. אין תשובה מוחלטת. אני יכול לתת לך תשובות, אבל אתה יודע, זה לא באמת ענה. אוקיי, עכשיו בוא ניתן תשובה... בוא נביא אותך לזה שאין שאלה. אז תחזור על השאלה ונביא אותך לאין שאלה. מה השאלה? מה זה כאילו הנחה? מה זה הנחה? אתה בטוח שיש לנו דבר כזה הנחה? תראה, מה זה? ראית את זה פעם? אתה אמרת הנחת יסוד, ראית? יכול לתת לי דוגמה? הנחת כאילו מה? יסוד? לא, טוב, אתה שואל, אתה שואל שאלה, מה אתה שואל? לא, אני הגעתי לזה דוגמה, אני אומר, מה אני רוצה? אתה בטוח שאתה אומר את זה? ואז? אתה בטוח שאתה אומר את זה? בסוף, אם אני רואה, אני לא יודע. יפה. אז בסוף אין שאלה, באמצע אין תשובה מוחלטת. זה הסיכום. נכון, יפה, הנה הבנת. קראתת. ובכל זאת? מה אתה רוצה? תשובה יחסית? תשובה מוחלטת? מה אתה רוצה? אתה שאלת שאלה, מה אתה רוצה? תשובה מוחלטת, תשובה יחסית? אתה רוצה תשובה שלא תהיה לך עליה עוד שאלה, או תשובה שתהיה לך עליה עוד שאלה? אם אתה רוצה תשובה שאחרי שניתן לך את התשובה לא אתן לך עוד שאלה, אין לי תשובה כזאת. אני רק יכול להביא אותך לבטוח לא בטוח, ואז אין שאלה. כן, תשובה יחסית, אני יכול לתת לך תשובות יחסיות. אתה מניח לפי מה שאתה יודע, מה שאתה יודע גורם לך להניח. זה ככה זה עובד. הידיעה יוצרת את ההנחה. כשאלתי ככה לשאלה שלו, זה יפה לפחות שלא זה כתבי שעשי, השאלה היא לא באמת נשאלת, יש לו איזה דעה מסוימת על משהו. הוא מבקש אותך לחזק לי? מי אמרת על זה? אה? זה מה שאתה חווית. הוא שאל, רצה לדעת. אני חווית אותו אחרת. הוא שאל, שאלה בסך הכל. ואתה, אתה אומר, הוא רצה שאני לחזק לו ידיעה. כן. הפעם הוא שאל שאלה. איך הוא שאל שאלה? שאל, אין משאל. אבל זה שהוא שאל, אבל אני... מה שמעניין, זה למה אתה חושב שהוא בסך הכל רצה לחזק דעה ולא רצה לשאול מה האמת? כי... אתה פירשת אותו שהוא לא רצה לשאול מה האמת, אתה מבנת את זה, הוא רצה רק לחזק לו פירוש קיים. איך אפשר לדעת? השאלה היא לא איך אפשר לדעת, השאלה, אתה צריך לבדוק מה גרם לך לחשוב. האם בגלל שבאופן עקרוני אתה פשוט... יכול להיות שברמה הסיבתית, משהו במילה שלו, הוא אמר איזה מילה, משהו, זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שפשוט ברמה עקרונית אתה קולט שאתה לא שואל שאלות, אתה רק רוצה לחזק משהו, אז הלבשת את זה עליו, אפילו בלי לבדוק מה הוא אמר. אז זאת אפשרות. לא, אני אמרתי את זה מהתחלה שזה קשור עליי, אבל... השאלה אם זה רק בגלל שזה קשור אליך, או גם בגלל שזה קשור אליו. השאלה האם במילים שלו, אולי הוא אומר איזה מילה, שהמילה גרמה לך לקלוט שהוא לא מחפש מה האמת, הוא מחפש לחזק משהו שהוא יודע. אני מניח שכן, פשוט זה מילה. מניח שכן? איך אתה מניח שכן? מניח. אולי לא, אולי לא. אני
אולי לא. טוב, אז אני אסביר לך למה מניח שכן. מחלת נפש.